פשטה שמועה עקשנית שהשייח ראאד סאלח, מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, נהרג בפעולת לוחמי השייטת. לבחירי מערכת הביטחון היה ברור באותן שעות שאם הדיווחים נכונים, עלולים לפרוץ עימותים שלידם מאומות אוקטובר 2000 עוד יחבירו. רק אחרי כמה שעות התברר שסאלח אפילו לא נשרט, הוא ניצב מחייך מול המצלמות והסביר, החיילים ניסו לחסל אותי וירו במישהו שדומה לי. מי הוא ראאד סאלח? השייח שעלה לגדולה, בנו של שוטר לשעבר במשטרת ישראל, ומי שחרז פעם את השיר "אתם היהודים הפושעים, מפגיזי המסגדים, שוחטי אנשים מערות, חיידקי כל הזמנים". כתבתו של שייגן. התחלנו להכין, העבירו את כל הדברים האלה, המסך, המקרן, חוץ. אנחנו מוכנים למונדיאל. ועד מי אתה? אני מברזיל, בטח ברזיל. ובסוף את זה אנחנו רואים. אבל כי אנחנו במדינה לא נורמלית, זה מה שאנחנו רואים. זה אסלאם. ביום שני בבוקר נצמדו תושבי אום אל-פחם אל הדיווחים מהמשט. האם השייח ראאד סאלח אכן בין הפצועים? כן, השייח ראאד נפגע, עכשיו הוא באחד במצוח. כולם התעניינו כאן בעיקר במצבו של איש אחד, ראאד סאלח, תושב העיר, מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית שהצטרף להפלגה. בוקר מתוח מאוד עם השמועות האלה על גורלו של שייח ראאד סאלח. אנחנו מרגישים שכולנו מנוימים, לא רק שייח ראאד. אם באמת קרה משהו לשייח? יהיה אסון, יהיה אסון, לא יודע, באמת. זה יכול לתת משליטה? כן, בטח. יהיה המבחה. במשטרת ישראל לא לקחו סיכון. מסוק חג למעלה, ניידות בתצפית על הקרקע. במשרדי התנועה האסלאמית התכנסו להתייעצות חירום. זה בוקר קשה, זה בוקר רצחני, זה בוקר מעוות. אף אחד כאן לא אימץ את עמדת ההסברה הישראלית לגבי מה שקרה על הספינה. מה שעשה הצבא זה ממש, אפשר להגיד, זה רצח עם. אתם צריכים להחליט מה אתם רוצים מהעולם. יש אנחנו ואתם? בוודאי, בוודאי. בוודאי יש אנחנו ואתם. מה שהתרחש היום זה לאנחנו ואתם. אבל אתה חלק מהחברה הישראלית? לא, אני קודם כל ערבי, מוסלמי, פלסטיני. חי במדינת ישראל. אנחנו בתפילה למען כל השהידים, למען שייח ראאד סאלח. אני מדבר על השהידים שנפלו היום בבוקר. השעות עברו והשמועות רק התעצמו. אני הראשון, אפילו אם זה עבירה על החוק, הייתי מוכן למות בשבילו. المستقبل لنا لأن المستقبل للحق ونحن دعاة الحق وبإذن الله الهزيمة لغيرنا. ראאד סאלח נולד כאן באום אל פחם. אביו היה שוטר במשטרת ישראל, איש המערכת שהפלסטינים של ג'נין, כך מספרים, הוציאו בזמנו חוזה על ראשו, כי הפעיל נגדם יד קשה. גם שני האחים שלו היו שוטרים, והם יצאו לפנסיה רק בתקופה האחרונה. ולמעשה איש לא בא וניסה להגיד לשם לאחר, למה אתה ככה ולמה אני ככה. סעיד בן דודו הוא מנהל הגלריה לאומנות בעיר. גם הוא היה איש משטרה שפרש לפני כמה שנים. את סאלח הוא מכיר מילדות. אני זוכר אותו מאז ותמיד היה בו משהו מיוחד, וגם מנהיגותי, אני זוכר אותו, אבל מנהיגותי שקט כזה, לא אחד שלוקח את המנהיגות, אלא היא באה אליו. אם אתה יושב איתו שעה, שעתיים, והוא לא מדבר. אם אין צורך, הוא לא מדבר. כבר מנעוריו הוא נמשך אל הדת. בשנות ה-70 יצא ללימודים. נסענו לחברון, למדנו באוניברסיטה בחברון, למדנו דת אסלאמי. הוא ספג שם הרבה מאוד חומר אנטי-יהודי, אנטי-ישראלי, שבמשך הזמן השפיע עליו. והתחלנו ב... ב...
בהטפה לדת האסלאם בתוך המסגדים, בכפרים והערים הערביות בתוך מדינת ישראל. אום אל-פחם עוברת משנות ה-80 שינוי עמוק. התנועה האסלאמית התחזקה ותפסה את השלטון. סלאח היה ראש העיר הראשון מטעמה. ראאד סלאח והחברים שלו שסיימו את הלימודים שלהם בחברון, חזרו והציגו את התיאוריה הזאת תחת הסיסמה אל-אסלאם הוא אל-חל. זאת אומרת, הפתרון הוא לחזור למקורות הדת. דרך אגב, זו אותה סיסמה של האחים המוסלמים, מצרים, סודן ובעולם הערבי. ב-1996 מתרחש אירוע נוסף שמשנה את כיוונו. כאשר נתניהו ואולמרט החליטו לפתוח את המוצא הצפוני של מנהרת הכותל, משהו התחולל אצלו. אל-אקצא מסג'דו כל המוסלמים. והוא הבין שהנושא של מקומות קדושים, של הכותל המערבי מצד אחד, הר הבית, מה שהם קוראים אל-חרם א-שריף או מסגד אל-אקצא, זה נושא שאפשר לרכב עליו. ומאז הוא הפך אותו לספינת דגל. בוקר טוב, בבקשה לשבת. ועדת אור שהוקמה בעקבות אירועי אוקטובר בהם נהרגו 13 ערבים ישראלים, יחסה לסלח מעורבות בליבוי היצרים. 3 שנים אחרי האירועים הוא נעצר בחשד לסיוע לתנועת החמאס, הורשע במגע עם סוכן זר, וריצה שנה וחצי של מאסר. מה עושות לו התקופות בכלא? הוא אומר שזה המחיר שאני חייב לשלם על הדעות שלי, למרות שהוא מאמין שהוא לא עושה טעות ולא עושה שום עבירה חוקית. כל מבחן שהוא כלא ומעצר נותן לו תנופה, אבל יחד עם זאת צריך לזכור שהוא גם מרחיק ממנו אנשים שלא רוצים להסתבך עם החוק. לא כל ערביי ישראל הם אנשים קיצוניים, ולא כל ערביי ישראל רוצים להסתבך עם החוק. הייתי אומר שהרוב המכריע היה מאוד מאוד רוצה להשתלב כאזרחים שווים במדינת ישראל. בתקופות האלה הוא מקפיד תמיד לחייך, מחזק את מעמדו, הופך לסמכות דתית ומנהיגותית, ומקצין עוד יותר את נאומיו. العداء المؤامرة ليل نهار تخطيط حاقد يغذيه هدف تاريخي شيطاني موروث ينقله جيل الى من بعده ثم الى من بعده ثم الى من بعده. שלב מסוים הוא מפסיק להתראיין בעברית, כך גם הקרובים לו. אנחנו יכולים לדבר בעברית? לא, בערבית. תשמע, אני לצערי לא דובר ערבית, ואולי זה לא בסדר שאני לא דובר ערבית, ובכל זאת אני אפילו לא מסוגל לנהל איתך דיאלוג, כי אתה שאתה דובר עברית לא מסוגל לדבר איתי עברית. אז אולי זה אומר משהו הרבה יותר עמוק על מה שקיים בינינו. שייח אברהים מופיד ליווה אותו שנים ארוכות, והיה גם הוא ממייסדי התנועה האסלאמית. אנחנו על הזה הארד נעתבר אנ המסג'ד אל-אקסא אל-מובארק הוא חק ללמוסלמין, ונעתבר אנ וג'ודנא על הזה הארד הוא וג'וד אסלי לן נתזחזח אבדן. לא לתעוויד كبديل عن حق العوده وهو خيانه كبرى. אחת מבנותיו הוא העניק את השם חמאס, והוא עצמו מכונה בתקשורת הערבית שייח אל-אקצא, כינוי שמרמז אולי על רצונו להפוך למנהיג בעל השפעה בעולם הערבי כולו. עכא וחיפה ויפע ולוד ורמלה. בשנה שעברה שוב נשלח השייח לכלא לאחר שהורשע בהתפרעות ובתקיפת שוטר. אף אחד לא הופתע כשהצטרף למשט לעזה. זה הבעיה של אום אל-פחם, שהם אוהבים את שייח ראאד. אתם לא אהבתם את ז'בוטינסקי, לא אהבתם את בן גוריון, לא אהבתם את לא יודע מי, צ'רניחובסקי לא אהבתם, ביאליק לא אהבתם. יש לך תרופה נגד אהבה? מה יש לעשות? אוהבים אותו פשוט. את חסן פגשנו ביום שני השבוע על הגבעה שמשקיפה על צומת הכניסה לאום אל-פחם. בשלב הזה אף אחד בצוות ההסברה הישראלי לא השכיל להפיץ תמונה של שייח ראאד בריא ושלם. לא השכיל להרגיע את האווירה. סף המתח עלה. צעירים התחילו להתאסף עם דגלי פלסטין ודגלי טורקיה. מולם התייצבה המשטרה. ערבים בים הם נהרגים,
אז ערבים זה מלחמת יהודים בערבים? כן.